את העגלות אשר שלח יוסף, פתחי רוח יעקב. מה בעגלות האלה גורם ליעקב שהרוח שלו חיה? אז יש תשובה שזה מה שהם למדו, למדו פרשת עגלה הערופה. יעקב אמנם מוטרד מזה שהאם יוסף חי או לא, אבל כשמספרים לו שיוסף מלך במצרים, זה מאוד מפחיד. המלך במצרים זה יכול להיות שהוא יתבולל שם לגמרי. אומר לו יוסף, העגלות, כשנפרדנו, אתה לימדת אותי את פרשת עגלה ערופה, שם אני נמצא. יש רש"י, במסכת בבא בתרא, כשעוברים שם לרשב"ם, אז כתוב שם על גיליון, כאן מת רש"י. כאן מת, הוא לא מת בבית חולים, אלא כאן מת רש"י. איפה שרש"י מפסיק לכתוב את יצירתו התורנית, כאן הוא מת, פה על הדף. אומר יוסף ליעקב, אבא אל תדאג, אני נמצא בפרשת עגלה ערופה. באותו סעיף, באותו מקום ששם הפסקנו את הלימוד המשותף שלנו, שם אני נמצא, אולי אני מנהל את כל מצרים, אבל אני במהות שלי נמצא עדיין בפרשת עגלה ערופה. ותחי רוח יעקב. למה? אם זה המצב, באמת יעקב שמח. הסבר נוסף, אומר הכלי יקר, זה על חשיבות מצוות הלוויה. כן? אומרים בפרשת עגלה ערופה שלא פטרנו בלא מזון ולא לוויה. ללוות את האורח זה מאוד חשוב, ולמה זה כל כך חשוב? ראיתי איפה נמדד הכנסת אורחים של הבן אדם? אתה יכול להכיל אותו, לתת לו לממתקים, לקבל אותו בסבר פנים ויפות. איפה נמדד בצורה הכי חזקה איך הכנסת אורחים הייתה? התשובה היא כזאת, מה קורה כשנסגרת הדלת והאורחים עוזבים את הבית? האם שתי בני הזוג אומרים, וואו, היה מעייף, טוב שהלכו. או ש... אוי, איזה צער שהם הלכו. וזה מצוות לוויה. כשאתה מלווה בן אדם, זאת אומרת, הוא סיים אצלך את האירוח, ואתה אומר לו במילים אחרות, אני לא רוצה שתלך. כמה צר לי שאתה עוזב. ואתה יוצא מהבית, אתה לא סוגר את הדלת. אתה משאיר את הדלת פתוחה, אתה יוצא, טוב, טוב, בוא אני אלווה אותך עוד קצת. להראות עד כמה אתה מצטער על זה שהוא הלך. זאת אומרת, כל התחושה של הבן אדם על כל האירוח שלו, איפה היא נמדדת בצורה הכי עוצמתית, ברגע שזה מסתיים. אם רוצים להמשיך, אם מלווים אותו, או שסוגרים את הדלת ואומרים להתחרות. את העגלות אשר שלח יוסף, יעקב ליווה את יוסף לדרך שלו. יוסף עכשיו מסיים עם האחים, מלווה אותם. אז ותחי רוח יעקב. כי יכל להסתיים כל המפגש העוצמתי שראינו בפעם הקודמת, לכו, תביאו את יעקב והכל יהיה בסדר, ושיוסף יסגור את הדלת, יגיד, אה, גם כן, האחים האלה, אחרי כל הצרות שעשו לי, עכשיו אין להם ברירה, הם חוזרים בתשובה, בסדר, לכו טוב, לכו תביאו את אבא. העגלות אשר שלח יוסף, אומר הכלי יקר, שלח, הכוונה ליווה. וישלחהו מעמק חברון, הכוונה שהוא ליווה אותו מעמק חברון. העניין לשלח, לפי הכלי יקר, הכוונה ללוות. וירא את העגלות אשר שלח יוסף. יעקב רואה שיוסף לא רק שהוא עכשיו באחדות עם האחים שלו, אלא הוא גם שולח אותם, הוא מלווה אותם. וירא את העגלות אשר שלח יוסף, הוא ראה שהוא ליווה אותם, ותחי רוח יעקב. כשראה יעקב שיוסף זה לא משהו חיצוני, הוא גם מלווה אותם, סימן שהוא רוצה בקשר איתם למרות הקרע שהיה, אז ותחי רוח יעקב. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם ללוות איש את רעהו ולהיות ולחיות תמיד באהבה ואחווה. שבת שלום ומבורכת.